שלום לכולם, כאן נועם קורל גלעד עם תוכניתנו ספר המסתורין של הרי האור, ואני שמחה לפגוש בכם שוב. אני מזמינה את כולנו כהרגלנו לשבת בנינוחות, לשאוף מספר נשימות, לנשום מספר נשימות רכות ונעימות פנימה לתוכנו, להתכונן, לשחרר את כל הטרדות, כל המחשבות של היום, של היום-יום, ונאפשר לעצמנו להיכנס פנימה עם הנשימה יותר ויותר, לתוך מקומות לחוצים בגוף וברגש. אם יש מחשבות שחולפות, אפשר גם לנשום לתוכן. ושוב, כפי שהרבה פעמים יצא לי לומר, שבתוכנית הזאת אף פעם אין לי מושג מראש מה עומד להתרחש. בפעם הקודמת היה לנו מסע לתוך הגן הקסום שבתוך הלב, זה לא היה צפוי, וגם היום אין לי מושג אם אנחנו נמשיך עם מה שהתחלנו בעבר שקשור לנושא של הגבריות המאוזנת, אם אנחנו נקבל משהו אחר לגמרי, נושא חדש לגמרי, או אם נמשיך באיזשהו מסע קסום אחר למקום אחר, אולי אפילו יחד עם הילדים הפנימיים שלנו. קיבלתי איזשהו רמז כרגע בעניין, אבל נחכה ונראה מה באמת יגיע, איזה דבר. ואני מזמינה את כולנו להתחבר כעת לאהבה של הבורא העליון, לצינור שיורד מלמעלה, ולהתמלא באהבה הזו באמצעות השאיפה פנימה ובנשיפה לכל הגופים המעודנים ולנשמה עצמה. אני מזמינה בשלב הזה את כל הפמליה שתמיד נמצאת איתנו, את נוכחות הבורא האחד, את נוכחות הבורא העליון, את לורד מלכי צדק האחד, מאסטר טוס האחד, איזיס האחת, ואת כל הפמליה שתמיד כאן, את כל בני ובנות משפחת האנושות, מעצם היווצרותה בפעם הראשונה ועד היום הזה, כל מי שבוחר, בוחרת, להצטרף למסע, לתהליך, כמובן את תושבי ערי האור שבכדור הארץ ובכוכבים אחרים, ואת אחוות האחים והאחיות שלנו מכוכבים אחרים. כולם מוזמנים לכאן באהבה רבה, ואנחנו ממשיכים בתהליך של הקרקוע, כשלמעשה אנחנו שואפים פנימה את האהבה של הבורא העליון, מרחיבים לכל הגופים, כך עד לחפות הרגליים. כשאנחנו מגיעים לחפות הרגליים, אנחנו ממשיכים, כשהרגליים וחפות הרגליים מתארכות עד ללב של אמא האדמה, אבל בנשיפה אנחנו כבר מתמקדים אל תוך כפות הרגליים האנרגטיות שבלב של אמא האדמה. ניתן לעצמנו את הזמן לעשות את התהליכים הללו.
ולאחר מכן אנחנו נתמקד באנרגיה שבחפות הרגליים שלנו, האנרגיה העוטפת, האוהבת, הרכה של אימא האדמה. נתחיל לספוג אותה לתוך כפות הרגליים והרגליים שלנו, ניתן לה לחלחל לתוכנו עם כל האיכויות שלה, ולאט לאט נתחיל לשאוף גם אותה בדיוק באותה הדרך, בשאיפה לשאוף את האנרגיה פנימה, בנשיפה להרחיב לכל הגופים, גם כאשר אנחנו עדיין נמצאים בתוך כדור הארץ מבחינת המיקום שאליו הגענו עם הנשימה, עם השאיפה יותר נכון. ואנחנו מתכווננים לאיכויות של יציבות, ביטחון, קרקוע, שורש, בית, הזנה ונוכחות. וניתן לאנרגיות האלה לעלות בתוכנו, להתרחב אל הגופים הנוספים ואל הנשמה. ניתן את ההוראה לדנ"א שלנו להכיל, את האיכויות הללו, להטמיע אותן, להפוך אותן לחלק אינטגרלי מהמבנה ומהתפקוד. ונאפשר, כשהאנרגיה מגיעה אל צ'קרת הכתר שלנו, ליצור את הצינור שמחבר את אנרגיית האדמה עם האנרגיה של לב הבורא העליון. ניתן לשתי האיכויות הללו להתמזג וליצור איכות אחרת, עוצמתית יותר, שמכילה בתוכה את כל האיכויות של שתי האנרגיות הללו גם יחד. ונאפשר לאנרגיות הללו להיספג בתוך כל הגופים שלנו, מתוך המקום הזה אנחנו נזמן כעת את הילד, הילדה הפנימיים שלנו להיות נוכחים. קודם כל נבקש, אחרי שהתמלאנו באנרגיה העוצמתית הזאת, להתמלא באהבה האינסופית של הבורא העליון מחדש. נבקש למלא גם את הלב שלנו עד שהוא ייראה ממש כשמש זורחת.
וכשנרגיש את השמש הזו של הלב שלנו זורחת באופן עוצמתי, נזכור שהתינוק הפנימי שלנו והילד הפנימי או הילדה הפנימית שלנו נמצאים בתוך הלב. נבקש מהאנרגיה לזרום מתוך שמש הלב אל הזרועות שלנו ולחפות הידיים שלנו. נניח אותן באהבה פיזית על אזור הלב ונאפשר לאהבה של הבורא העליון לעבור אל התינוק הפנימי או התינוקת הפנימית. וניתן לאהבה הזו למלא אותם או את הילד או הילדה הפנימיים, אפשר גם וגם, וניתן את ההדרכה, את המשפטים, את האיכויות. נחזק את הילד או הילדה הפנימיים או את התינוק או התינוקת הפנימיים בכך שנמסור להם את המסר של אתה רצוי, רצויה, אהוב, אהובה, בטוח ומוגנת. ואני לומדת לקבל אותך, אותך, כפי שאת, אתה. מיום ליום. או אם נדייק, בדיוק כפי שאת או אתה. מיום ליום יותר ויותר. וכעת אנחנו מוזמנים להזמין את הילד או הילדה הפנימיים שלנו לעמוד לידינו כשאנחנו מחזיקים יד ביד. והיום אנחנו נתחיל ללכת למסע מסוים בבטן האדמה, כאשר בעצם מדובר בסוג של מסע בתוך תת המודע שלנו. שוב, כפי שאמרתי, כל מה שמגיע אלה לא דברים שמראש אני יודעת שהם יגיעו, פשוט כשהם מגיעים, אני מעבירה אותם. נראה את עצמנו עומדים בשביל, בתחילתו של שביל, שמוביל אותנו בהמשך לאיזשהו מבנה דמוי פירמידה, שמשם בעצם יתחיל המסע שלנו. אנחנו יכולים לבקש כעת כל כלי, כל אמצעי של אור, של עוצמה, של אהבה, שיבוא איתנו כצידה לדרך. אנחנו יכולים לקחת איתנו גם מזון מסוים, שהמזון הזה הוא גם הזנה אנרגטית עוצמתית מאוד, וגם הזנה בכל הרמות. ואנחנו יוצאים לדרך
לכיוון הפירמידה הזו שנראית כבנויה מרחוק מאבני בזלת. ואנחנו מתחילים ללכת בכיוון. האזור מסביב נראה כמו מדברי. נראה כמו חולות שנפרסים למרחבים עצומים, כאשר מדי פעם במרחק אנחנו רואים הרים מסוימים בתוך המדבר הזה, אבל האזור שאנחנו צועדים בו כעת הוא מישורי. הוא כמו קרחת מדבר כזאת, אם אפשר לומר. כלומר, מקום שאין בו גבעות או עמקים או ודיות או ערוצים כלשהם או סלעים, אלא די מישור מדברי כזה. כאשר הצבע של האדמה הוא יותר חולי מאשר לס, אבל זה לא חול, אלא זה סוג מסוים של חול, אבל לא כמו חול שיש בשפת הים. אנחנו הולכים בשביל יחד עם הילד, ואנחנו מרגישים שלאט לאט בתוך הילד מתעורר סוג של פחד. אנחנו נעצור, נחבק את הילד או הילדה הפנימיים, ונסביר שאנחנו לא הולכים לעשות משהו שהוא כל כך קשה, אלא אפשר לומר שאנחנו יוצאים למעין משחק הרפתקאות. אנחנו יורדים אל תוך האדמה, אנחנו נפגוש שם כל מיני יצורים, כל מיני מצבים, לפעמים נשחק איתם, לפעמים נלחם בהם. ממש אנחנו נכנסים והופכים להיות כמו דמויות בתוך סרט. כשכל הדברים הם חיים, אבל יש חוק אחד לכל המשחק הזה. במחשב, כשיש משחקי מחשב, לפעמים הגיבור מפסיד, ואז בעצם יש טובים ויש רעים, ואם הגיבור מפסיד, אז הרעים מנצחים וכן הלאה. פה, במשחק הזה, לא משנה מה הגיבור יעשה, הוא תמיד, תמיד ינצח. וגם אם הוא לא ינצח, אז בכל אופן הוא נשאר עם הכוחות שלו, והוא יצטרך פשוט להתמודד עם אותו דבר שאותו הוא לא ניצח בשלב קצת יותר מאוחר. גם פה יש כל מיני אוצרות שהילד יוכל לקבל, ואנחנו יחד איתו כל הזמן, כדי להעצים את הכוח שלו, כדי לחזק אותו. ובעצם אנחנו הולכים להתמודד עם כל מיני דברים, לפעמים מצחיקים, לפעמים קצת מפחידים, אבל זה בסך הכל משחק. אז אנחנו נחבק את הילד הפנימי וניתן לו אהבה עמוקה. נחזיק אותו קצת בזרועות שלנו, נעביר לו את האהבה, את האנרגיה. נראה לו את הכלים שיש איתו, את המזון שיש איתו, ונאמר לו שאנחנו כל הזמן איתו יד ביד לאורך כל הדרך, ואנחנו נותנים לו גם את התמיכה שלנו, את העזרה שלנו, את הנוכחות שלנו איתו, בכל אחד מהמצבים שאיתו אנחנו, שאליו ניכנס ושם נתנסה.
ואנחנו ממשיכים בדרך אל הפירמידה הזאת. ואנחנו יכולים גם לבקש מהילד להסתכל, אולי רואה איזה מתנה או איזה אוצר קטן שמחכה עבורו בדרך בצד השביל. והנה פתאום אנחנו רואים איזושהי אבן יפהפייה, קריסטל יפהפה קסום. ואנחנו נראה לילד והילד ייקח אותו. וכשנתבונן בקריסטל נראה שיש בו ממש עוצמה של חיים, עוצמה של קסם, עוצמה של שמחה וכוח. כלומר, כוח של חיים, כוח של הזנה. וניתן לילד להכניס לתוך התיק שלו את הקריסטל. ונמשיך ונמצא גם פתאום כמו גלגל כזה של חבלים, חבל שמסודר בצורה של גליל, וניתן לילד לקחת גם את החבל הזה. אמנם החבל הזה נראה גדול, כבד ועווה, אבל כשהילד נוגע בו מסתבר שהוא מאוד קל לנסיעה. אנחנו נוסיף גם את החבל הזה לכלים שאנחנו יוצאים איתם לדרך, ולאט לאט אנחנו מתקרבים אל הפתח של הפירמידה הזאת. אנחנו עומדים מול הפתח, לוקחים נשימה עמוקה, רואים שהפתח שחור, אבל פתאום אנחנו רואים כל מיני הבזקים של אורות בכל מיני צבעים וצורות מבפנים, שומעים כמו צליל. וכל המקום הזה אנחנו שומעים גם כל מיני צלילים כאלה מוזרים. הדבר מזכיר כמו כניסה לאיזשהו סרט, שהרבה פעמים ההקדמה, הפתיחה, היא כזאת מרשימה, מפחידה, אבל מה שיש אחרי זה, זה כבר נראה אחרת. אז אנחנו נצחק עם הילד קצת על כל הצלילים והמראות האלה, ויד ביד נתחיל לרדת אותו במדרגות. מדרגות שמובילות לתוך הפנים של אותה פירמידה. אנחנו נחזק אותו, נצחיק אותו. ולאט לאט נגיע אל הקרקעית. ופתאום כשנגיע אל הקרקעית נראה שאומנם הכל שחור, אבל שחור מבריק. זאת אומרת, זה לא באמת לגמרי חשוך. וכשהרגליים שלנו יגעו בקרקעית נראה שהגענו למעין קרקע שיש בה מים. נקשיב ונשמע טפטוף של טיפות מים. אם נקשיב מעט יותר, נשמע גם במרחק צליל כמו של נחל שזורם, אבל זורם בצורה עקבית.
ואנחנו נתחיל לדשדש בתוך המים, כאילו שאנחנו בטיול, בטבע, בתוך איזושהי נקבע, איזושהי מערה כזאת, קצת חשוכה, שלא רואים בה את אור היום, הולכים בתוך המים, והמים נעימים, המים מחבקים, נעימים, מגיעים לנו עד הקרסוליים, קצת יותר אצל הילד, לגובה טיפה יותר גבוה. והנה אנחנו בדרך מגיעים פתאום למקום שבו למרות שיש חושך אנחנו רואים שהגענו לאגם, אגם מסוים, גם המים של האגם הזה הם לא שקופים, הם כמו שחור מבריק כזה. ואנחנו מבינים שהגענו לתחנה הראשונה. אנחנו נזכור שכל אחד מהיצורים או מההוויות שנפגוש למעשה הוא סוג של מפלצת במרכאות שבאה לתת לנו סוג מסוים של מתנה כשנעשה את ההתמודדות איתה ונעבור להמשך הדרך. ואנחנו מתיישבים על הגדות של האגם, משכשכים עם הרגליים בתוך המים, שומעים רק את הטפטוף של המים ואת הזרימה של המים. יש הרגשה מאוד שקטה, ופתאום משהו עולה מתוך האגם. אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים כמו ראש של דרקון, כמו מהאגדות, נושף אש. ומיד לאחריו מופיע עוד ראש ועוד ראש, ואנחנו עומדים מול המפלצת הזאת שיש לה כמה וכמה ראשים, והמפלצת פשוט מתחילה לדבר אלינו ואל הילד שלנו ואומרת לנו שהיא מפלצת שמייצגת כמה פחדים שלנו ביחד. כל ראש מייצג פחד אחר. והיא אומרת שהמטרה שלה היא להפחיד אותנו. ואז היא פשוט מתחילה לירוק אש. אבל זאת אש שעושה הרבה רעש ומאוד מפחידה. אבל היא למעשה אש קרה. היא לא אש שבאמת מסוגלת לפגוע. וכשהמפלצת רואה שהיא לא מסוגלת לפגוע, היא מתחילה להתרגז והיא רוצה להילחם. ואז אנחנו עם הילד לוקחים כמה נשימות עמוקות וטובות, והילד פתאום רואה שהוא גדל בגוף והופך להיות גדול גדול, אפילו יותר גדול מאיתנו כבוגרים. והוא מתחזק מבפנים, נזכיר לו את היעלום, הוא מכניס את היעלום פנימה, מקבל את העוצמות שהוא צריך לקבל, הוא פונה לאותה מפלצת ומתחיל לשאול כל פחד, מהו הפחד הזה? ואם לילד קשה, אז אנחנו נשאל יחד איתו. מה אתה מייצג פחד? מה באת ללמד אותי? ומה המתנה שלך בשבילי עם כל אחד מהראשים האלה? כשלילד יש חרב של אור שהוא מכוון אותה לכיוון כל אחד מהראשים, כשהוא שואל ומדבר, והמפלצת אומנם משתוללת, אבל עונה לילד. ואנחנו ניתן לה לענות ונזכור וגם נזכיר לילד שכל ההתנהגות של המפלצת היא בעצם כדי להפחיד, כדי לעשות רושם, אבל מאחוריה היא בעצם שומרת על מתנה, על אוצר בשביל הילד הזה,
שכשהילד הזה יצליח להתגבר על המפלצת הזאת, ולמעשה יחד איתנו, יגיע אל המתנה שהמתנה הזאת תוכל לתת ריפוי לאותו פחד, ובעצם להתמיר אותו ולהפוך אותו לעוד חלק מחזק ומעצים בתוך הילד עצמו. וכל ראש אומר לילד בדיוק את הדברים שחשוב לשמוע. כל אחד ואחת מאיתנו כבוגרים נקשיב, נראה, זה גם ייתן לנו להבין דברים גם לגבי החיים האלה, גם לגבי חיים אחרים, לגבי דפוסים והתנהגויות, לגבי כל פחד ופחד, לגבי המקורות של הפחד הזה. וכאשר הילד מקבל את כל התשובות, וגם אנחנו כבוגרים, הוא מוציא את החרב הזאת ומתחיל להילחם עם כל אחד מהראשים של המפלצת, אבל זאת לא לחימה אמיתית, זה יותר כמו מלחמת חרבות של משחק. כשכל אחד מהראשים הוא כאילו חרב שלא יכולה באמת לפגוע, ויש מלחמת חרבות. בשלב מסוים, ככל שהילד נלחם במפלצת, היא אמנם לא יכולה באמת לפגוע בו, אבל היא מתעצמת ונהיית יותר גדולה ויותר מפחידה. ואז יש לנו אפשרות כבוגרים להציע לילד, אולי במקום להילחם בה, לנסות דרך אחרת, אולי לקבל אותה, אולי להסכים להיות חבר שלה, של, עם כל אחד מהראשים של המפלצת הזאת. ואם הילד רוצה עוד קצת להילחם, ניתן לו, אבל בשלב מסוים הוא יבין בעצמו שאולי עדיף לעשות באמת משהו אחר. בשלב מסוים המפלצת מצליחה לחטוף לו את החרב ולהעיף אותה. והיא מסתכלת בו בכעס מאוד גדול, כי הוא לא נכנע לה. אנחנו נחזק אותו, ניתן לו את האומץ, ונסביר לו שזה בסך הכל פחד בדמות של מפלצת. ואם הוא יסכים לקבל את זה שהפחד הזה נמצא בתוכו, שהמפלצת הזאת באה להראות לו דברים בתוכו, ויסכים אפילו לחמול עליה ולשלוח לה אפילו הרגשה של קבלה, של הכלה, ואפילו אולי של אהבה, יקרה משהו למפלצת. ואנחנו מראים לילד איך להתמלא באהבה עמוקה אינסופית של הבורא העליון, כשאנחנו עושים את זה יחד איתו. ואז אנחנו פשוט מתחילים להקרין ביחד את האהבה הזאת ללב של המפלצת. ללב של המפלצת, לעיניים של המפלצת, בכל אחד מהראשים. ברגע שהאור הזה והאהבה הזאת מגיעים אל המפלצת, היא נבהלת נורא ומנסה לברוח.
אבל היא לא יכולה לברוח מהאור. האור למעשה מאיר למפלצת עצמה את הפרופורציה האמיתית שלה, את מה שהיא באמת מעבר לדימוי המפחיד והגדול והנורא. ולכן המפלצת הזאת מנסה לברוח, אבל אין לה לאן. בסוף, בשלב מסוים, את כל הראשים שלה היא תומנת מתחת לאיזה סלע, כדי לא לראות מה קורה, כדי לא להרגיש את האור. אבל בסופו של דבר, האור הזה מתחיל להיכנס אליה. בהתחלה הוא שורף לה, כי היא לא רגילה לאור הזה, היא לא רגילה לאהבה. היא רגילה למלחמות, זה מה שנותן לה כוח. וכשאנחנו נותנים את האהבה הזאת, ואת הקבלה ואת ההכלה, היא לא יודעת מה לעשות עם האנרגיות האלה, היא מתכווצת. בשלב מסוים נשלח לה גם אנרגיה של חמלה ושל ריכוך, ואז נראה אותה לאט לאט הופכת להיות בתוך האנרגיות האלה למעין דרקון מצויר וחביב. עולה חברי הדרקון אליות בסגנון הזה, שהדרקון הזה פשוט בשלב הראשון מתבונן, רובץ, ורק מתבונן, לא עושה כלום. ובשלב הזה נזכיר לילד שלנו שיש לנו גם כלי נוסף, שזה כלי של הלהבה הסגולה. אז אנחנו נזמן את הלהבה הסגולה שעושה טרנספורמציה גם אל הדרקון וגם אל עצמנו. אותה להבה סגולה דרך מאסטר סן ג'רמן, לידי נדה, לידי פורטיה ולידי כואנין, ונבקש מהלהבה הסגולה לעשות עבודה מאוד עמוקה של טרנספורמציה על הדרקון, ועבודה מאוד עמוקה של טרנספורמציה על עצמנו. והדבר המדהים שנראה, שככל שהתהליך ממשיך, מהרגע שהתחלנו לשלוח אהבה וחמלה, קבלה והחלה אל הדרקון, כל האזור הפך להיות מואר פתאום, כאילו שנדלקו בו אבוקות של אש. ואז אנחנו רואים למעשה את המערה שאנחנו נמצאים בה, ואנחנו רואים שהמים לא שחורים אלא שקופים. הם פשוט שיקפו את החושך שהיה בתוך המערה, ולכן לא יכולנו לראות בהם אור חוץ מה ברק שהיה על הקירות קודם לכן. ועכשיו אנחנו רואים שאלה קירות של אדמה חומה, שהיא גם רטובה מעט, כי יש גם טיפות של מים שנוזלות על הקירות שלה. כשנסתכל למעלה נראה דבר יפהפה, נראה שיש למעשה כמו במערות נטיפים. וכשנסתכל על האדמה במרחק יותר, נראה גם כן את העמודים שעומדים. זה, אם אני זוכרת נכון, זה נקרא סטלגמיטים וסטלקטיטים. אני לא זוכרת מה השם של העליונים ומה של של התחתונים. אנחנו פשוט רואים השתקפות של האש, של האור, בטיפות, בעמודים השקופים הללו, ופשוט האור מתחיל לחזור מכל הכיוונים. זה הופך להיות מראה יפהפה ומדהים, כמו שיש מצב של קרן שמש שפוגעת בתוך מנסרה. כך למעשה כל אחד מהעמודים השקופים הללו ומהטיפות מחזירים את האור של האש, שהאש הזו ממש דולקת באבוקות על הקירות. גם הדרקון וגם אנחנו עוברים טרנספורמציה, ובשלב מסוים
אנחנו הולכים ומתיישבים ממש ליד הראש של הדרקון, כאשר גם אנחנו וגם הוא עובר טרנספורמציה. והילד חוזר להיות ילד בדיוק כפי שהוא היה קודם. הילד הפנימי, הילדה הפנימית שלנו. והילד או הילדה הפנימיים שואלים את הדרקון אם הוא בסדר, אם הוא מרגיש טוב, והדרקון נוהם להם באיזה חצי נהמה כזאת, אבל זאת נהמה לא של איום, אלא של סוג של הסכמה. ועכשיו הילד מרגיש בתוכנו חמלה כלפי הדרקון הזה, שבעצם אנחנו רואים שאפילו אין לו שיניים, והוא רובץ כזה חסר כוחות, חסר אונים. הילד שואל את הדרקון אם הוא יכול ללטף אותו, והדרקון פוקח עין, מסתכל בו בעין כזאת לא מאמינה, בוחן אותו, ובסוף אומר לו שכן. ואנחנו נלטף את הדרקון הזה, ונראה איך לאט לאט הדרקון הזה ממש מתמוגג מהליטופים האלה, מתרחב, נתחיל גם לדגדג אותו, הוא מתחיל לצחוק, אנחנו צוחקים יחד איתו, ובשלב מסוים, מרוב צחוק והתמוגגות והתרחבות, פתאום אנחנו רואים שהדרקון הזה מתחיל להיעלם, ממש כאילו להתפוגג. ומה שנשאר במקומו זאת, זהו קריסטל שקוף, נוצץ וזוהר יפהפה, בצורה מדהימה של דודה קהדרון, ואפילו אני פשוט לא מכירה את הצורות, את השמות של הצורות, עם המון המון פאות בצורה של משושים, והיהלום היפהפה הזה זורח, עדיין נראה בתוכו את הלהבה הסגולה של ההתמרה, ונראה כיצד היא מתפוגגת ונעלמת. והיהלום הזה הוא עבור הילד למעשה כמו הכרזה על ניצחון, על התמודדות, על ריפוי. והילד הזה מוזמן, מוזמנת הילדה, להכניס את היהלום הזה פנימה אל תוך הלב שלה, שלו, ולהרגיש את האומץ ואת העוצמה ואת השמחה שהיהלום הזה נוסך בה או בו. ואם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים לקחת את הילד או הילדה על הכתפיים שלנו וקצת לרקוד איתם, לשמוח איתם על השלב שעברנו ביחד הם ואנחנו בו זמנית, ונדע שאותו תהליך שלמעשה עברנו מול כל אחד מהראשים של הדרקון, מכל אחד מהפחדים הללו, ההשלכות שלו עובדות ברמה עמוקה, לא רק ברגע הזה, אלא לכל הכיוונים ולכל הזמנים וביניהם בו זמנית. ואנחנו נראה שאחרי האגם יש ממש תעלה עם מים, שיש לה שפות אבן כאלה. אנחנו נרכיב את הילדה או הילד שלנו על הכתפיים, נצלח את האגם הזה בקלות, בפשטות, ונגיע אל התעלה.
נתחיל ללכת כבוגרים בתוך התעלה, כשהילד או הילדה הפנימיים נמצאים על הכתפיים שלנו, מתוך ידיעה שהתעלה הזאת תוביל אותנו למקום נוסף, לתחנה הבאה, שבה אנחנו צריכים לעבוד, להתמודד ולהצליח. אנחנו מתחילים ללכת בדרך כאשר כרגע הילד או הילדה הפנימיים שלנו כבר פחות מפוחדים, כבר יש להם אומץ, כבר יש להם ניסיון אחד שהם עברו, שבו הצליחו להתמודד עם כמה פחדים מאוד מאוד עמוקים, והצליחו להתמודד איתם במקום העמוק ביותר, גם מתוך ניסיון להילחם בהם, אבל אחר כך מתוך המקום שבעצם קיבל אותם, חמל עליהם, ראה אותם כחסרי אונים, את הפחדים הללו, נתן להם את התמיכה, את האהבה ואת הקבלה, ומתוך המקום הזה הפחדים קיבלו בדיוק את מה שהיה להם צורך לקבל, ובדרך הזו הם למעשה הפכו להיות מאויב לאוהב, לחבר, ובשלב מסוים התפוגגו והשאירו רק את המתנה שהם באו לתת. והנה, כשאנחנו מסיימים לצלוח את התעלה, אנחנו רואים שהתעלה בסופה מתפצלת לשתי תעלות קטנות יותר שמקיפות אזור מסוים. התעלות האלה בנויות מאבנים, ממש אבנים טבעיות כאלה, שלפעמים בונים מהן חומה, מסוטטות, אבל לא מסוטטות כמלבנים. ואנחנו רואים שבמרכז יש למעשה כמו משטח של אדמה שעליו אנחנו רואים סוג של כמו כלוב ברזל ענקי, כלומר כלוב הברזל הזה הוא בגודל של כמה וכמה בני אדם בוגרים, ויש לו צורה של משושה. הוא נראה חשוך, והאור באזור הזה שאליו הגענו שוב הופך להיות יותר מאומם. אנחנו ניקח כמה נשימות ונתקרב אל הכלוב הזה וננסה להציץ לתוכו. אנחנו נמצא בתוך הכלוב הזה כל מיני דמויות שלא נראות נעימות, שיושבות מכווצות בתוך עצמן, מדי פעם משמיעות איזושהי צעקה. הם בצבע אפור, והם לא בדיוק יכולים לצאת מהמקום. וכשננסה להבין מי הם, נבין למעשה שאלה רגשות מאוד קשים שקלענו בתוך עצמנו בגילאים מאוד מאוד צעירים. למעשה, הכלוב מיישם
ומסמל את מנגנון ההדחקה, שהרבה פעמים כשהרגשנו רגשות קשים, הן כילדים והן כבוגרים, הדחקנו אותם על מנת להמשיך הלאה. אבל אותם רגשות עדיין קיימים, עדיין פגועים, עדיין קשים, ויש לנו את הצורך לעשות את העבודה איתם מרחוק, גם אם כעת העבודה תיעשה ברובד האנרגטי, אבל היא גם חשובה. אנחנו נסתכל ונראה שהרגשות האלה לפעמים נלחמים אחד בשני, הם נמצאים ביחד, קשה להם מאוד. ומה שאנחנו נעשה בתור התחלה, קודם כל נחבק את הילד שלנו והילדה שלנו, נבקש להתמלא באהבה, של הבורא העליון, ונתחיל לשדר אותה אל תוך הכלוב מבחוץ פנימה. אהבה ואור. נכון, אנחנו נראה שהרגשות הללו מתחילים להשתולל, כי הם מפחדים, כי יש שם פחד. הם לא רגילים לאור, האור מסנבר אותם. האהבה קשה להם, הם רגילים לשנאה, הם רגילים למקומות שמתעלמים מהם, ופתאום הם מקבלים אהבה ואור, הם לא רגילים למצב הזה. ועכשיו אנחנו נבקש בתוך המקום של הכלא הזה ליצור מעין תא מרכזי שלתוכו רק שנינו. אנחנו כבוגר או בוגרת, והילד או הילדה הפנימיים שלנו, נוכל להיכנס לשם. אנחנו נבקש ליצור פשוט את הקירות המפרידים בין התא שאנחנו רוצים ליצור לבין כל הישויות, ההוויות, הרגשות שנמצאות שם. ועכשיו נשתמש בחבל שמצאנו בפתח הפירמידה. קודם ניצור מאור וגם מהברזל שאתה עשוי בו ביחד את התא הפנימי כדי לתת ביטחון, כאשר הוא ריק לחלוטין ואין אפשרות לאף אחד מהדברים שמסביב שבתוך הכלא הזה להיכנס פנימה. דבר נוסף שנעשה, נקשור את החבל לאחת הפינות הגבוהות שקיימות בתא, בכלוב הזה הגדול. כאשר אנחנו מקרינים אהבה ואור אל כל מה שנמצא שם, והם מתרחקים מהאור והאהבה האלה ונצמדים אל הקירות של התא שיצרנו במרכז, אנחנו מטפסים דרך החבל אל ראש הכלוב באמצעות קרן לייזר. אנחנו חותכים פתח בתקרה שמוביל בדיוק לתוך התא שלשם אנחנו רוצים להיכנס, ואנחנו משתלשלים ביחד אל תוך התא המרכזי הזה. כשאנחנו מבקשים מהאהבה של הבורא העליון למלא אותנו ואת התא המרכזי הזה, ואנחנו פשוט מתחילים לשדר את האהבה, את החמלה, את הריפוי, את הקבלה והאכלה לכל אחד מהרגשות הללו שנמצאים מחוץ לתא שבו אנחנו עומדים.
ולאט לאט אנחנו גם ניצור סוג של כמו קירות מפרידים בין כל רגש לרגש, על מנת שנוכל לעבוד בצורה מסודרת יותר עם כל אחד מהרגשות. גם כן קירות שעשויים משילוב של ברזל ושל האור והאהבה. הברזל מיועד למעשה לתת ביטחון לילד הפנימי שלנו שהוא מוגן, שלא מדובר באור, שאומנם אור הוא הגנה מאוד טובה, אבל היא פחות מוחשית בפיזי. ועכשיו שנינו ביחד נפנה אל רגש אחד, נקרין אותו, תוך כדי כך נבקש לדבר איתו, ננסה להבין ממנו איזה רגש זה, מתי הוא נוצר, מה גרם לו להיווצר בפעם הראשונה, מה גרם לנו להדחיק אותו, איזה ריפוי הוא צריך, ומה המתנה שלו בשבילנו. ותוך כדי המידע שאנחנו מקבלים מאותו רגש, נשדר אליו אנרגיה עמוקה של קבלה, של הכלה, של אהבה וחמלה. הוא נבקש מהבורא העליון לשדר אליו גם אנרגיה של הבשלה, על מנת לאפשר עבודה גם עם אנרגיה של טרנספורמציה, שתאפשר לנו להתמיר את הרגש הזה, לקבל אותו ולאפשר לו להיות קיים, אבל בצורה פחות עוצמתית וקשה מכפי שהיא כרגע, מכיוון שעצם השנים הרבות שאותו רגש היה בבידוד, הוא רק התעצם והוא רק הגיע למקומות שאם הם ישוחררו כרגע כפי שהם, הם עלולים להיות הרסניים. ולכן נבקש את אנרגיית ההבשלה לרדת על אותו רגש, ניתן לה לעבוד עליו, וכך לאט לאט נעבור בין כל הרגשות שאנחנו רואים שכלואים בתוך הכלוב הזה, ניתן כעת זמן לתהליך. וייתכן שכל אחד מהרגשות האלה, כשהוא יקבל את האנרגיות האלה, בהתחלה הוא ישתולל, יצרח, ינסה לברוח, אבל לאט לאט הוא יירגע ויקבל את הרגשות האלה, כלומר את האנרגיות האלה. יאפשר להן לעבוד עליו, לחלחל לתוכו, לרפא, להרגיע. נבקש גם הרבה אנרגיה של ריפוי, שתזרום מהבורא העליון וגם מתוכנו אל כל אחד מהרגשות הללו. אהבה, תשומת לב, קבלה, הכלה, ריפוי והבשלה. יחד עם אהבה מהבורא העליון. ובשלב מסוים, אחד הדברים הכי חשובים שרצוי שיקרו תוך כדי התהליך הזה, זה סליחה שלנו לעצמנו, וסליחה שלנו לילד הפנימי או לילדה הפנימית שבתוכנו,
על המקום שבחר לכלוא את הרגשות האלה, מתוך מקום של הבנה ושל חמלה, שלא הייתה שום דרך אחרת, שהילד הפנימי למד, קיבל, חוץ מהדרך הזו, שאפשרה לו להמשיך להתמודד הלאה, עם דברים אחרים, שהרבה פעמים, מכיוון שהיו קשים, גם הרגשות שלהם הודחקו והצטרפו למעשה אל אותם רגשות כלואים, שכעת באנו לעשות עמם עבודה. ניתן זמן נוסף לתהליך עבור כל אחד מהרגשות הללו. ונתחיל לאט לאט לבקש מהלהבה הסגולה סליחה לעבוד גם על הילד הפנימי, גם עלינו כבוגרים, וגם על כל אחד ואחד מהרגשות שנמצאים שם, על מנת להתמיר את מה שניתן להתמיר, למעשה אפשר לומר שהעבודה כעת של ההתמרה שנעשית של הטרנספורמציה היא כמו בפועל לקחת ייצור כמו דבור ולהוציא לו את הארס, להוציא לו את העוקץ. הדבור נשאר בחיים, הוא עדיין קיים, אבל הארס שלו והכאב של העקיצה כבר לא קיימים. לכן הוא בעצם מנוטרל. וזה מה שאנחנו עושים כעת לרגשות הללו. אנחנו מנטרלים אותם מהמטען הכבד שהצטבר אצלם עם כל ההדחקות הנוספות שעשינו של אותם רגשות. למעשה כל אחד מהרגשות שכלואים שם הוא סוג רגש אחד מסוים שמכיל בתוכו הרבה אירועים שהביאו להצטברות של אותו רגש, ולכן אלה רגשות טעונים. עצם העבודה שנעשית כעת מנטרלת את הרגשות הללו מהמטען הכבד והמאוד לא מאוזן שהם נושאים, הרגשות האלה, כל אחד ואחד מהם. ובכך בעצם יאפשרו לנו לקבל אותם כרגשות שהם חלק מאיתנו, בצורה שלא תזיק לנו, שלא תגרום לנו לפגוע בעצמנו, ושלא תגרום לנו להיות בהצפה של רגשות שפתאום משתחררים אחרי כל השנים וגם הגלגולים לא פעם, שבהם הרגשות הללו היו כלואים. ניתן זמן נוסף לתהליך להתרחש.
ולאט לאט נראה איך כל רגש שעובר כעת טרנספורמציה הופך להיות רגוע יותר, גם הצורה שלו משתנה, גם המהות שלו הופכת להיות יותר ידידותית, למרות שהיא עדיין מכילה את אותה תמצית של אותו רגש. אבל עכשיו הרגשות האלה כבר נמצאים במצב שניתן לעבוד איתם, מה שקודם לכן היה בלתי אפשרי. אנחנו ניתן להם עוד ונסביר לילד הפנימי שלנו ולילדה הפנימית שלנו, וניתן לילד ולילדה הפנימיים באומץ רב לעמוד מול כל אחד מהרגשות הללו, לשלוח את האהבה, את הקבלה, את החמלה. ויכול להיות שנראה דבר מוזר, שהרגשות הללו לפני שהם עוברים את ההתמרה בשינוי הצורה שלהם, יש פתאום כמו בכי שיוצא מהם, שזה סוג של שחרור מת כל המתענים העודפים, ושמשאיר למעשה את הרגשות הללו בצורה טהורה, כרגש טהור, ללא כל המתענים הנוספים שהיו משויכים אליו. ואז נראה את הרגשות הללו הופכים להיות משהו הרבה יותר כליל, נוזלי, רך, זורם. גם אם עדיין נשארו במהותם מה שהיו ומה שיצגו מלכתחילה. ניתן זמן קצר נוסף לתהליך. ואז אנחנו מוזמנים לעלות שוב דרך החבל אל הגג, לרדת מהחבל מחוץ לכלא, ולגשת לכל אחד מהרגשות שיושבים שם. לפני שאנחנו משחררים אותו לתוכנו, נשאל אותו מה המתנה שהוא בא לתת לנו, מה השיעור שהוא בא ללמד אותנו, ונקשיב למה שהוא אומר בצורתו המותמרת. נשאל אותו גם באיזה כלים, באיזה דרכים, אנחנו יכולים לעזור לו, בנוסף ללקבל אותו ולהכיל אותו כחלק מהשלם שהוא אנחנו. איך אנחנו יכולים לרפא אותו בצורה עמוקה יותר. ונקשיב למה שהוא אומר. בשלב מסוים נראה את הרגש הזה זוהר באור, ואז נדע שהוא כבר בשל לצאת מהכלא ולהשתחרר לתוכנו כחלק מכל מה שאנחנו, וכעת ניתן לעשות איתו עבודה של ריפוי יותר עמוק בצורה מאוזנת יותר, וכל אחד ואחד מהרגשות הללו כשהם מצטרפים אלינו קורה דבר מדהים. אם קודם חווינו את עצמנו כאדם שחווה בעיקר כאב, סבל, צער, כבוגר, וגם כזיכרונות ילדות, דיכאון, אובדן ועוד רגשות מאוד כבדים וקשים, אם ההרגשה שלנו הייתה שזה עיקר הרגשות בתוכנו,
ברגע שאנחנו מקבלים את הרגשות האלה שעכשיו עבדנו איתם יותר ויותר, אנחנו פתאום מרגישים שקורה משהו מאוד מעניין. כל הרגשות הכבדים מתחילים למעשה לפנות מקום, מכיוון שעצם העבודה שנעשתה עליהם ועצם הטרנספורמציה יצרה פרופורציות מתאימות ואמיתיות שמאפשרות עכשיו מקום גם לרגשות אחרים, ונראה יחד איתם גם כל מיני כמו פיות וגמדים שמתחילים לקפוץ על הילד הפנימי שלנו בהתלהבות, בשמחה, יחד עם הכניסה של הרגשות. כל אחת מהפיות הללו, כל אחד מהגמדים הללו, מכילים בתוכם רגש חיובי של חיות, שמחה, הנאה, כלילות, צחוק, אופטימיות, שובבות, קסם. וכך למעשה נאפשר לעצמנו לקבל משני הכיוונים כל אחד מהרגשות שעבר את ההתמרה מתחבר אלינו, וכל אחד מהרגשות החיוביים שמגיע תופס את מקומו במרחב שהתפנה. וכך אנחנו למעשה מאפשרים לעצמנו להיות הוויה שלמה יותר ומאוזנת יותר, שבה עדיין קיימים הכאב, העצב, הכעס, האובדן, הדיכאון וכן הלאה, אצל מי שקיימים כל הרגשות האלה או חלקם, ועדיין יחד עם הרגשות הללו יש פתאום המון מקום לרגשות נוספים אחרים. אנחנו ניתן לתהליך להימשך זמן קצר נוסף עד שנצליח עד שנראה שסיימנו עם אחרון הרגשות הללו, ואז נראה כיצד הכלא הזה אנחנו ממסים אותו, והוא משתלב עם הזרימה של הנחל בתוך התעלות. והנה גם כאן פתאום כל האזור של המנהרה מואר הרבה יותר, עם אבוקות האש שמופיעות פתאום, ואנחנו נאפשר לעצמנו עכשיו לחוות את ההרגשה של הבשלות העמוקה יותר, כשאנחנו למעשה מכילים בתוכנו כל אחד מהרגשות הללו בצורה מאוזנת הרבה יותר, ובאיזון עם הרגשות הנוספים האחרים. ניתן לעצמנו לחוות זאת גם לילד או הילדה פנימיים, וגם לנו כבוגרים. ועכשיו נמשיך בדרך, נראה שנוצר שביל שמוביל אותנו מאותו מרחב אדמה קדימה, ותוך כדי כך אנחנו שומעים פרסות סוסים, ואנחנו רואים פתאום מולנו כמו אביר מימי הביניים, שאנחנו לא רואים את הפנים שלו בגלל הקסדה, אותה קסדה שלמעשה מורדת עד הסוף, ואפשר לראות רק את החריצים שדרכם אפשר לראות את העיניים.
אבל למעשה כשאנחנו מתבוננים, אנחנו לא רואים כלום. האביר הזה לבוש מכף רגל ועד ראש בשחור, בשריון, והוא עומד מולנו עם חנית שלופה. הוא לא מוכן לתת לנו לעבור הלאה. והנה מצטרפים עוד כמה פרשים ועומדים סביבנו, יותר נכון מלפנינו, כמו כיתה. יש איזה 5-6, אבל כולם עם חניתות שלופות, והם לא מוכנים לאפשר לנו להתקדם בדרך. ואנחנו מתחילים להבין שכל אחד מהפרשים האלה הוא למעשה התנגדות. התנגדות לשינוי, פחד מהשינוי, פחד מהשחרור של אותם מקומות שאנחנו כל כך רגילים אליהם, בעיקר פחד משינוי הדפוסים. וכשאנחנו מסתכלים על האבירים האלה, אנחנו רואים שלמעשה, בנוסף להתנגדויות, הם גם מייצגים את הדפוסים הקבועים והעמוקים ביותר שלנו, שעומדים כרגע מולנו ולא מוכנים לאפשר לנו להתקדם הלאה. ואנחנו בשלב הזה ניקח נשימה עמוקה, נבקש להתמלא באהבה של הבורא העליון, נזכיר לילד להוציא אוכל, שדרך ההזנה הזאת הוא יקבל את העוצמות, יקבל את הכוחות, יקבל עוד יותר את תחושת הנוכחות. במקום הזה אנחנו פשוט נתחיל לשלוח אנרגיה של קבלה, הבשלה, ריכוך והמסע אל תוך אותו אזור לב שנמצא בתוך הפרשים האלה, וגם אל תוך אזור העיניים, כלומר אנחנו לא רואים כלום, אבל לתוך החריצים, וגם הסוסים שהם רוכבים עליהם, לא נראים סוסים אמיתיים כל כך. אנחנו נשדר גם אליהם את האהבה, את החמלה, את הקבלה. ולאט לאט אנחנו נראה איך כל אחד מהאבירים האלה משנה את צורתו והופך להיות פשוט תבנית מקובעת, נוקשה, מאנרגיה מתחתית. ההתמזגות בין הפרשים לבין הסוסים יוצרת את התבנית הנוקשה של כל אחד מהדפוסים הללו שמעוררים את ההתנגדויות. וכעת אנחנו פשוט נבקש, אנחנו זוכרים שבעבר היה לנו כלי, שהכלי הזה שאנחנו יכולים להמשיך להשתמש בו הוא עץ החיים התלת שכבתי והרב ממדי.
שהרבה פעמים השתמשנו בו על מנת לפרק אנרגיות נוקשות ביותר, או רגשות נוקשים ביותר, או מצבים נוקשים ביותר, ולפעמים גם תבניות נוקשות של דפוסים, של אמונות. התבניות הללו שעומדות מולנו מאוד נוקשות, כי הן מכילות בתוכן גם את הדפוסים שלנו, גם את האמונות שיוצרות את הדפוסים, וגם את המנגנונים שפועלים ומפעילים את אותם דפוסים, שפועלים בתוך הדפוסים האלה ומפעילים אותם. אז אנחנו עכשיו נבקש מתוכנו לשדר אנרגיה של הבשלה, ריכוך והמסע, כשהדגש הוא על אנרגיה של המסע בריכוז מאוד גבוה, בעיקר אל המקומות בתוך התבניות ששם אנחנו רואים שיש הלחמה או חיבור בין מספר חלקים, ואנחנו נבקש מאור הבורא העליון לרדת אל כל אחד מהאבירים הללו, ויחד עם האור הזה שיורד נבקש את הכלים של עצי החיים התלת שכבתיים והרב ממדים כמקדחים שירדו אל תוך אותן תבניות, אל תוך אותם מקומות נוקשים, ויתחילו באמצעות האנרגיה הממיסה ובאמצעות העבודה שלהם להמיס ולשבור את הנוקשות של המבנים הללו. וכעת גם נבקש מהבורא העליון להוריד קיר מאחורי הפרשים הללו, שהקיר הזה מלא בחורים כמו פומפייה, שורות ותורים, ונקרין את האנרגיה הממיסה אל תוך התבניות הללו שנוצרו מתוך אותם פרשים וסוסים. נבקש גם מאחורינו קיר נוסף כזה של אנרגיה מגבה, שגם היא שולחת מסביבנו את האלומות יחד עם אותם עצי חיים תלת שכבתיים ורב ממדיים בצורה מאוזנת, במנח מאוזן, כשמאור הבורא העליון הם יורדים בצורה מאונכת, וניתן לעבודה לעשות כעת בו זמנית על כל אחד ואחת מהתבניות הנוקשות הללו. כאשר כל אחת מהתבניות הנוקשות הללו נעטפת כעת גם על ידי בועה שמכילה את האנרגיה הממיסה, האנרגיה הממיסה במצב הזה היא ברמה חומצתית ממש, כך שהיא מעכלת בצורה מאוד מהירה את המקומות הנוקשים, כאשר אנרגיית ההבשלה והריכוך עובדת כעת על שאר החלקים של אותן תבניות, אותם מבנים, ומרככת אותם, ולמעשה מאפשרת להם לעבור סוג מסוים של ריכוך, של שינוי, של התמרה. ויחד עם זאת נשלח גם אהבה. עם האנרגיה הממיסה, עם האנרגיה המבשילה והמרככת, גם אנרגיה של אהבה שתאפשר למעשה לאותם מבנים להתרכך, להשתנות למקומות הנוקשים ביותר. אנחנו משתמשים במקדחים הללו ובאנרגיה הממיסה, ונאפשר לתהליך להתרחש כעת זמן קצר. האהבה שזורמת יחד עם האנרגיות הללו מאפשרת לתבניות האלה לשחרר ולהמיס את ההתנגדות שנמצאת בהן יותר ויותר, להתרכך
ולאט לאט לשנות את הצורה שלהן, לרכך ולהמיס חלק מהמנגנונים שלהם, ניתן לתהליך הזה להתרחש. ואחד מהכלים שנמצא בתוך התיק של הילד, זה מעין שואב אבק אנרגטי. ניתן לילד לשאוב את האנרגיה שנמסה, שמשתחררת באמצעות שואב האבק האנרגטי הזה. אנחנו נראה די במהירות, אותם מבנים נוקשים הופכים להיות למעשה חלולים יותר ויותר, עד שבשלב מסוים הם מתחילים להתפרק לתוך עצמם. נאפשר זמן קצר נוסף לתהליך. הם לא מתפוררים לגמרי, הם לא מתפרקים לגמרי, מכיוון שיש להם עדיין תפקיד מסוים בחיים שלנו, שאנחנו צריכים לעבוד איתם. תוך כדי העבודה אפשר לשאול כל אחד מהדפוסים מה הוא בא ללמד אותנו ובמה הוא משרת אותנו בעצם הנוכחות שלו בחיים שלנו. על איזה צורך עמוק הוא עונה ובמה הוא משרת אותנו היום. ולראות מה כל אחד מהדפוסים עונה לפני שהוא מצטמצם לגבעה קטנה של חתיכות שנותרו מאותה התנגדות ומאותו מבנה מאוד נוקשה של דפוס. כך נעבור בין ארבעת או חמשת או שלושת, כל אחד בהתאם למה שהוא רואה או היא רואה, הדפוסים הללו, עצם המסע ממיסה למעשה את ההתנגדות לשינוי, ממיסה את ההתנגדות לעשייה, לפעולה, כך שהדפוס עצמו עדיין קיים, אבל קיימת כבר האפשרות לעבוד איתו בצורה מרוככת הרבה יותר מכפי שהייתה קודם לכן. ההתנגדות כבר לא קיימת שם. וכעת הילד מוציא מתוך התיק שלו כמו כלים כאלה שמזכירים קצת תפוח מזכוכית, חלול מקריסטל. הוא פותח את החלק העליון ומתחיל למלא כל אחד מהתפוחים האלה במה שנותר מאותו דפוס, וסוגר את התפוח ומניח אותו בצד. כך למעשה הוא עושה עד שהוא מסיים, ואז אנחנו רואים אור גדול שמגיע ומאיר את כל האזור, גם בצורה כזאת שלא כל כך קל לראות את הקירות של המערה ואת התקרה שלה, של המנהרה. וכעת אנחנו ממלאים כל אחד מהתפוחים האלה באנרגיה של הבשלה, אהבה וחמלה, קבלה והכלה. וחשוב לקבל את זה שאלה הדפוסים שלנו, והדפוסים האלה הם חלק ממי שהתרגלנו להיות, אבל גם לזכור שהדפוסים האלה הם לא חלק מהמהות שלנו, אלא הם צורות התנהגות, חשיבה, פעולה, רגשות, שסיגלנו לעצמנו במשך החיים האלה, במשך חיים אחרים. וכשאנחנו מסיימים, נבקש מאור גדול מטהר לרדת מהבורא העליון גם עלינו, גם על הילד, גם על כל האזור שבו היו ההתנגדויות והפחדים
והדפוסים בעיקר. נזמן גם את הלהבה הסגולה לעבוד על התפוחים האלה, לעשות התמרה נוספת, ונאפשר לשאלה של במה משרתים אותנו הדפוסים האלה, כל אחד מהם בנפרד, להמשיך להדהד בתוכנו, על מנת שנקבל את התשובה ברגע המדויק והמתאים. ועכשיו נראה איך הדרך הופכת להיות כמעין שביל. כל מה שיפריע זז הצידה. התפוחים שעוברים כעת את ההתמרה נמצאים, נשארים כעת בתוך המרחב הזה של המנהרה, כאשר הם נמצאים גם בתוכנו, אבל בצורה מרוככת הרבה יותר. ואנחנו נתחיל ללכת בשביל, שהשביל הזה הופך להיות שביל של אור, במעין אנרגיה זורמת, מותכת, בצבע לבן, זהב, זוהר. אנחנו הולכים יד ביד על השביל הזה, פוגשים כל מיני ציפורים מוזרות שעפות שם, כל מיני חלקי זיכרונות שנמצאים בתת המודע. הן לא פוגעות בנו, הן רק מסתכלות עלינו, אנחנו מסתכלים בהן, שולחים להן אהבה, הן נעלמות, ולאט לאט אנחנו רואים שהמסדרון, יותר נכון שהמרחב הופך להיות צר שוב, אך הפעם הוא מואר כולו, ומתחיל לעלות כלפי מעלה. ואנחנו מתחילים לעלות יחד איתו, יותר ויותר. בדרך אנחנו פוגשים נחש שמנסה לתקוף אותנו. אנחנו מקרינים אליו את האהבה, את החמלה וגם את ההגנה. והנחש הזה מייצג מנגנון מסוים, לעתים של פגיעה עצמית ברובד לא מודע. נשים מסביבו פעמון של קריסטל וניתן לאנרגיה של הבשלה וריכוך לעבוד עליו. והנה נראה שהשביל עולה יותר ויותר למעלה, ואנחנו עולים יחד איתו, והנה אנחנו מגיעים למדרגות. אנחנו מתחילים לעלות במדרגות האלה יותר ויותר, והנה האור, אור יום מתקרב. אנחנו יוצאים ומוצאים את עצמנו שוב במדבר החולי הזה, כשמולנו תזמורת שמנגנת לילד שלנו על האומץ שלו, וממתירה עליו פרחים, ונותנת לו מדליה של אומץ, עולה מדליה של אומץ. בשלב הזה נחבק את הילד חזרה לתוכנו, ולאט לאט נחזור אל הכאן ואל עכשיו. נעשה תהליך של קרקוע כדי לחזור לגוף ולחזור אל המודעות של הכאן ועכשיו. נסגור את אותו פתח שממנו יצאנו באנרגיית זהב, נאטום אותו, את הפתח הזה,
לאט לאט נראה איך אנחנו חוזרים אל החדר שבו אנחנו יושבים, אל הגוף שלנו, עם תחושה של סיפוק, של הצלחה, של שמחה ושל ציפייה לבאות. אני מאוד מודה לכם שהייתם איתי. לזכור לשאוף את הרגליים חזרה, הרגליים האנרגטיות מהלב של האדמה, ואת הצינור מהלב של הבורא, ולחזור לכאן ועכשיו אחרי קרקוע. תודה רבה לכם שהייתם איתי, ונתראה ביום ראשון. להתראות.